היום אנחנו לומדים פסחים דף עין א', השבוע של לימוד מוקדש על ידי מדינה כהן לכבוד 30 שנה מאז השתלת כבד הראשונה של אמה, רוזלי לנדסמן קאצ'ין. לאורך 10 שנים הנוספות שקיבלתי את אמי, שיתפה הרבה תורה, חוכמה ואהבה עם כולנו ואנחנו אסירי תודה על זה. וגם השבוע מוקדש על ידי דוד וטובה קסטנבאום לכבוד הדוד שלהם ראובן בולקה, הרב ראובן פנחס בן יהודית, שהשם ישלח לו רפואה שלמה כדי שיוכל להמשיך להפיץ בעולם תורה וחסד ולתת לכולנו השחאה. הדף היום מוקדש על ידי שרי בגנר, המציין את יום הצד 25 של אביה, פרופסור מרווין פוקס, הרב משה זאב נחמיה ושפחה, זכרונו לברכה. אבי הקדיש את חייו ללימוד תורה, אקדמיה ובניין מוסדות יהודיים, יזכרו ברוך. על ידי בצי וטבי מלמן לכבוד מרק ג'קובי, מרדכי יוחנן בן דוד ולאה שנפטר בט"ו בשבט, ניצול שואה היה מודל לחיקוי של דבקות באמונה דתית, אלה שהתברכו בלהכיר אותו והעריכו את המסירות שלו לעם היהודי, הנחישות שלו בלימוד תורה ומעל הכל היחס החמים ונחמד שבה קיבל את כולם, יהי זכרו ברוך. הרבה הקדשות היום. אנחנו עכשיו נתחיל עם הדף, אני מזכירה לכולם ובאמת זה מאוד יעזור אם תפתחו את זה, שיש בעצם כל יום יש דף נלווה עם טבלאות וסדר מבנה הסוגיה, גם לפי פונטים וצבעים יש הבדל בין המקורות התנאיים לעומת מקורות שבאים מתקופת האמוראים וגם פסוקים בפונט אחר, אוקיי? וכך אפשר להבין את הרבדים השונים של הגמרא. טוב, אנחנו עם כל זה אנחנו נתחיל מאמר אולה ארבע שורות מלמטה בעין עמוד ב', אמר אולה, אמר רבי אלעזר. אנחנו מתחילים משפט של אולה בשם רבי אלעזר, אנחנו דנים בכלליות עכשיו בקורבן חגיגה שהיו מביאים ביום י' ד', כאילו היו מקריבים בי' ד', היו אוכלים את זה יחד עם קורבן הפסח, במקרה שלא היה מספיק בשר בקורבן הפסח, אז היו רצו להשלים את זה עם עוד בשר והיו מביאים את קורבן חגיגה. זה בנפרד מקורבן חגיגה שהיו מביאים בתת ו', שזה היו מביאים בכל ימי החג, בכל החגים, זה קורבן חגיגה רגיל. אז היה הדיון במשנה, כאילו במשנה היה כתוב שדין חגיגה שונה מקורבן הפסח בכל מיני מובנים, למרות שמביאים את זה יחד עם קורבן הפסח, חגיגת י' ד', לעומת שראינו בגמרא שבן תמה חשב שזה יש לו דינים בדיוק כמו הפסח לכל מיני עניינים. אז עכשיו, זה הרקע לדברים האלו. אז אמר אולה, אמר רבי אלעזר, יהיה לנו מה שיהיה במבנה, רבי אלעזר, אוקיי, אולה מביא משהו בשם רבי אלעזר, רבי אלעזר האמורה מארץ ישראל, אולה חי בבבל, אבל הוא כנראה, כן, הוא היה גם עובר ממקום למקום, והוא הביא את האמרה של רבי אלעזר, יהיה לנו, אוקיי, אפשר לראות גם בדף, ניסיון לחזק את דברי אולה, אחר כך נדחה, ניסיון להביא קושי נגד מה שאולה אמר, נתרץ, ועוד קושי ונתרץ. אחר כך, ונביא גרסה אחרת בדברי רבי אלעזר, שבאה בשם רבין, שהוא גם היה אחד מהאנשים שעברו מארץ לבבל. ואז נביא קושי ותירוץ, אוקיי? והקושי יהיה מאותו מקום שניסו לחזק את הדעה האחרת, אוקיי? זה המבנה לחלק הראשון. אז כך אמר אולה בשם רבי אלעזר, שלמים ששחטן מערב יום טוב, אינו יוצא בהם לא משום שמחה ולא משום חגיגה. אם שחט קורבן שלמים לפני החג, אוקיי, בי"ד, ואז הוא משאיר אותם למחרת, שזה בסדר, כי שלמים אפשר לאכול גם מחר, כשהוא אוכל את השלמים האלו, הוא לא יוצא ידי חובה, לא לקורבנות חגיגה שהוא צריך, וכן, שהאנשים היו מביאים, ולא משום קורבנות שלמי שמחה, שלמדנו על זה גם בשיעור הקודם, שבעצם יש, היו גם שלמי חגיגה וגם שלמי שמחה. אוקיי, שזה בעצם שני קורבנות שהיו מביאים, שני סוגים שונים, בפסח, אוקיי, או בחגים בכלל. אז אם הקרבתי את זה לפני החג, אני לא יוצאת תוקף. זאת אומרת, שלמי שמחה ושלמי חגיגה חייבים להקריב אותם ביום הזה בעצם, כאילו, בחג עצמו ולא מאתמול. כך הוא אומר בשם רבי אלעזר. עכשיו, למה לא? משום שמחה דכתיב, וזבחת ושמחת, בגלל שכתוב וזבחת ושמחת, צריכים להביא קורבנות ולשמוח בחג. איך אנחנו שמחים בחג? עם בשר, דיברנו על זה מקודם, ולכן היו מקריבים קורבנות. מהפסוק הזה וזבחת ושמחת, הם לומדים באינן זביחה בשעת שמחה ולקה.
הזביחה, שזה השחיטה, צריך להיות בשעת שמחה, ולכן לא יוצאים מדי חובת שלמי שמחה, אם שוחטים אותם מאתמול. חייבים לשחוט אותם בחג. מה לגבי חגיגה? לא רשום זה. אז יש סיבה אחרת, משום חגיגה. הרי דבר שבחובה, וכל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין. מה זה אומר? בעצם מה שיש לנו, אנחנו הקדשנו בהמה מאתמול, כן, לפני כן, לקורבן שלמי. עכשיו, במקרה הבאתי את הקורבן השלמים הזה, כי הקרבתי בי"ד, ערב החג. עכשיו, קורבנות חגיגה זה חובה. כן? חייבים להביא קורבנות חגיגה בחג. אם כן, הם לומדים שדברים שבחובה רק אפשר להביא מחולין. זאת אומרת, אני לא יכולה לקחת בהמה שהוקדשה מקודם, ולהביא את זה בתור חגיגה. ולכן, במקרה שלנו, הרי אם אני לוקחת את הבהמה ששחטתי אתמול, ואני אומרת, היום אני אעשה את זה בתור חגיגה, אוכל את זה בתור חגיגה, אי אפשר. כי הבהמה הזאת הוקדשה כקורבן שלמים, כמשהו אחר. כבר הוקדש, כשאני רוצה להפוך את זה לחגיגה, זה לא מנחו לי כבר, זה כבר הקדש. ולכן אי אפשר. אז לכן הוכחנו שאי אפשר שמחה, כי חייבים וזבחת בשעה שמחה, ואנחנו הקרבנו את זה מאתמול, מערב חג, שעוד לא אוכל חיוב שמחה, וגם מן החגיגה לא, כי זה לא בא מן החולין. ומשהו מהחובה חייב לבוא ממשהו שהוא חול, לא הוקדש עדיין, ומקדישים את זה לצורך החובה. אז זה דברי אולה בשם רבי אלעזר. עכשיו, כמו שאמרתי, ננסה לחזק. לחזק את דברי המורה, הכי טוב זה לחזק את הידי הבאת ברייתא. אז למה מסייע לי? בואו נגיד שזה מהמקור הזה נביא חיזוק לדבריו. והיית אח שמח, כן, פסוק מפורסם, היית אח שמח, כן, אח זה מוזר, כן, אח בא לשנות קצת, כן, אז בואו נראה, לרבות לילי יום טוב האחרון לשמחה. זה בא להגיד, והיית אח שמח, בהקשר של סוכות, שבעצם גם הלילה של היום טוב האחרון, של שמיני עצרת, חייבים בשמחה, זאת אומרת, כן, זה גם חלק משלמי שמחה. אז אומרים, אתה אומר לילי יום טוב האחרון, או אינו אלא לילי יום טוב הראשון. אולי, למה אמרת שהאח בא בעצם להוסיף לילי יום טוב האחרון? אולי זה בא להוסיף לילי יום טוב הראשון. למה לילי יום טוב הראשון? כי מה קורה בלילי יום טוב הראשון? מתי אנחנו מקריבים קורבנות? רק ביום. אז אם נקריב, אולי זה בא להגיד שאנחנו גם שמחים, גם מקיימים מצוות שמחה בלילה של היום טוב הראשון. זאת אומרת, שמותר להקריב בי"ד ולאוכלם בלילה. ואולי זה בא דווקא להגיד את הדבר הזה. או, אז תלמוד לומר, אח, חלק, חילק. בעצם האח בא להגיד, למעט ולהגיד, זה לא יום טוב הראשון, זה רק יום טוב האחרון. ומכאן יש לנו הוכחה למה שאולה אמר, שאי אפשר לצאת ידי שלמי שמחה על ידי הקרבת קורבן מאתמול, כן? מי"ד. אז הם אומרים, כן, מה הסיבה, מה הייתה עם מה? עכשיו, למה אם אמרו שאח בא למעט, מה זה בא למעט, או זה בא לרבות, כאילו מצד אחד זה מרבה, מצד שני זה ממעט, כן? הם חשבו אולי זה בא לרבות גם ליום טוב הראשון, אז אומרים לא, זה בא לרבות ליום טוב האחרון, ולא ליום טוב הראשון. אז הם אומרים, אז למה זה ולא זה, כן? היה אפשר הפוך. מה הייתה עם? עליו משום דה אין לו במה ישמח, הרי זה לא בגלל שהוא לא יכול, אין לו במה לשמוח, כי הוא לא יכול להקריב את הקורבנות שלמים בי"ד, וזה בדיוק מוכיח את דברי רבי אלעזר. ועל כאילו דברי אולה בשם רבי אלעזר. ואז הם אומרים לו, זה לא הסיבה, יש סיבה אחרת. כי דתני תמה, בדיוק כמו שמופיע בהמשך הברייתא, שם מסבירים את הסיבה. כתוב שם, אוקיי, או זה אולי בברייתא אחרת, אבל יש ברייתא ששם מסבירים את הטעם. וזה לא בגלל שאי אפשר להקריב אותם בי"ד. מה ראית לרבות לילי יום טוב האחרון ולהוציא לילי יום טוב הראשון? כן, שוב, זו השאלה. למה דווקא בשמיני עצרת אנחנו מביאים, כאילו שוב, מה קורה? אנחנו מקריבים קורבן ביום האחרון של סוכות, ואוכלים את זה, כן, בליל שמיני עצרת. ואנחנו לא עושים את זה בי"ד, כן, לטו. אז מרבה אני לילי יום טוב האחרון שיש שמחה לפניו.
ומוציאה מליל היום טוב ראשון שאין שמחה לפניו. זה משום סיבה אחרת, ולא קשור בכלל לדין שאמר אולה בשם רבי אלעזר, אלא זה בגלל שכשאנחנו נכנסים לחג, אנחנו רק נכנסנו, לא היה שמחה לפני. אבל כשאנחנו נכנסים לשמיני עצרת, אנחנו כבר באמצע החג. ולכן, אם נרבה אחד ונמעט השני, זה בטח יהיה שמחת רואה, כאילו שמיני עצרת יהיה בפנים, וערב, כאילו הלילה הראשון יהיה בחוץ, כי זה אין לו שמחה לפניו, ולכן אנחנו לא נביא קורבנות שמחה. אוקיי, עכשיו, אז זה היה קושי, כאילו ניסיון לחזק, ודחינו. עכשיו נביא שתי קושיות נגד אולה. מה טיב רב יוסף? הוא מביא קושי. כתוב במקור, וזה ראינו כבר, זה היה בדף אתמול, חגיגת 14 יוצא בה משום שמחה, ואין יוצא בה משום חגיגה. חגיגת 14, זוכרים את זה? אם, אוקיי, עכשיו זה קצת לא ברור מה הכוונה. כרגע הם חושבים, חגיגת 14, אם אני הקרבתי את זה אתמול בי"ד, ועכשיו אני עומד בט"ו ואני רוצה לאכול את הקורבן, האם אני יכולה לצאת ידי קורבן שמחה או חגיגה? כרגע, כן? אז מה כתוב? חגיגת 14 יוצא בה משום שמחה ואין יוצא בה משום חגיגה. עכשיו, שוב, כרגע אנחנו מבינים את זה קצת אחרת מאיך שהבנו אתמול, בדחייה אנחנו נבין את זה איך שהבנו אתמול. כרגע הם מניחים שאני שחטתי את זה בי"ד, זה נשאר לי, לא אכלתי את כל הבשר אתמול, ועכשיו יש לי את זה, אם זוכרים, ונראה את זה גם בהמשך היום, יש מחלוקת, האם חגיגת י"ד נאכל לשני ימים בלילה, או רק לאותה לילה, כן? בן תמה אמר שזה לאותה לילה, נכון? ולפי חכמים, אפשר לשני ימים, כי אין לזה את אותם דינים כמו פסח. אז בואו נניח שאנחנו בחכמים, כן, למרות שנראה עוד דקה שזה באמת היה ציטוט מהברייתא של בן תמה, אבל הכוונה ששחטתי את זה מי"ד, ולמחרת אני אוכל, זה למרות שזה חגיגה, והיום אנחנו חייבים בחגיגה, אי אפשר לצאת ידי חגיגה על ידי זה, אבל כן זה הופך לחלק משלמי שמחה, ששוב זה קורבנות שאנחנו מקריבים בכדי לאכול יותר בשר בחג. עמי, אבל אם כן, לפי מה שאמרנו, שמה אמר אולה, שוב, שלמים ששחטן מערב יום טוב אין יוצא בהם לא משום שמחה. למה? כי כתוב וזבחת ואכלת. צריך הזביחה בשעת אכילה. אז עמי, הבאינה, לפי מה שאמר אולה, צריכים זביחה בשעת שמחה ולקה, וזה אין. אז אמר רבי דיבר אבין, שעיקב ושחטה, אנחנו לא מדברים על מה שאני תיארתי. הוא לא שחט את זה אתמול, הוא שחט את זה בתדבר. ומה קרה? אני הפרשתי בהמה לקורבן חגיגה י"ד. אבל לא הייתי צריכה, אז לא הקרבתי. אז עדיין הבהמה בחיים. למחרת אני לוקחת את זה בשוחטת, בגלל שזה היה לחגיגת י"ד, אני לא יכולה לשמש בזה כחגיגת י"ט, אבל כשאני שוחטת את זה למחרת, זה כן יכול להיות, זה הופך לשלמי שמחה. זה מה שזה בא להגיד, ולכן זה בכלל לא קשור, וזבחת ואכלת צריך להיות באותו היום, כי מה שהוא דיבר זה לא אותו מקרה, הוא דיבר על שלמים ששחטן מערב יום טוב. כאן אנחנו מדברים ששחטנו את זה ביום טוב, אז זה לא קשור בכלל. אמר רב אשי, החינמי מסתבר, וגם רב אשי אומר, הגיוני שזה המקרה, כמו שהסברנו את זה כשלמדנו את זה אז, למה די לא תמה אחי? המנית אמן קטן אלא בן תמה. הברית הזאת זה לפי בן תמה, ובן תמה פס לבלינה, שמה מינה? הוא לא היה מתיר, אם זבחנו את זה מאתמול, שחטנו, הרי למחרת זה כבר פסול לפי בן תמה, כי זה פסול לינה, זוכרים מה זה לינה? אם זה עובר את הלילה, פסול. אז לכן לא יכול להיות שהוא מדבר על מצב שהוא שחט מאתמול והיום רוצה לאכול, כי לדעתו זה פסול לגמרי. ובגלל שהברייתא הזאת הייתה חלק מהברייתא של בן תמה, בהחלט זה לא נכון. אז בואו נמשיך הלאה. עוד קושי אחרון נגד אולה, ואז נעבור לשיטת רבין שהבין משהו אחר בדברי רבי אלעזר. מה טיב רב? עכשיו מביאים משנה ממסכת סוכה. ההלל והשמחה שמונה. כמה ימים של הלל יש בסוכות? 8 ימים. כמה ימים של שמחה, שלמי שמחה? 8. עכשיו, אי אמרת באינן זביחה בשעת שמחה, הזין נציגין, זה לא משכח עליה לשיבה. אם אנחנו חייבים זביחה בשעת שמחה, זאת אומרת שאי אפשר להקריב אותם מערב יום טוב, אז יהיו שנים שיש רק 7 ימים. למה?
כמו שלמדנו המקרה הזה ודיברנו וגם היה השנה. כגון שחל יוטט, יום טוב הראשון, להיות בשבת. אם היום הראשון של סוכות נופל בשבת, מה קורה? שמי שמחה לא דוחים שבת, הם לא חובה. זה משהו נחמד, כן? שיהיה לנו משהו לאכול בחג, עוד בשר, אבל זה לא חובה, אם כן זה לא דוחה שבת. אם זה לא דוחה שבת, מתי אפשר לאכול? אם יום טוב נופל בשבת, איך נוכל, כיום טוב הראשון, איך, אי אפשר לאכול שמי שמחה באותו יום, ויצא רק שבעה ימים, מהיום הבא. כן, שמיני עצרת זה כבר לא בעיה, כי הוא יוכל להקריב אותם ביום שישי, כי יום שישי זה חלק מהחג. אבל יום שישי, לפני היום, יום טוב הראשון, אי אפשר לפי מה שהוא אומר, כן, כי לא מקריבים אותם ביום דלת. אז הנה, זה קושי, כאן כתוב שמונה ימים. לפעמים זה בעצם יוצא שבעה. אז אמר רב הונא בר רייתא רב יהודה, מסמכו בשעירי הרגלים. אוקיי. אז הוא מביא תירוץ אחד, נראה, יש שני תירוצים, תירוץ הזה יהיה קצת קשה. אבל הוא אומר, בעצם יש שעירי חטאת שמביאים באותו יום, שזה חובה, מביאים ביום טוב הראשון. אז כשאנחנו מדברים שיש שמחה באכילת בשר, אנחנו מדברים על אכילת בשר של הקורבן חטאת שמביאים השעירי עזים. אז אמר רב שתי תשובות בדבר. יש לי קושי על מה שאתה אומר משני כיוונים. חדה, תשעירי הרגלים חי נחלים, צלי אין נחלים. הבשר של אותם שעירים, לא אוכלים את זה, לא מבשלים, לא צולים, כי זה שבת, לא מתירים, כאילו מתירים להקריב, אבל לא מתירים לצלו. אלא איך אוכלים אותה? חי, בלי לבשל בכלל. Okay, קצת מזר שאוכלים בשר חי, אבל כנראה אכלו את זה חי. ומה הקשר? שמחה בחי, לקה. זה לא שמחת חג לאכול בשר חי. בשר נע. כן? אנחנו לא אוכלים, זה לא תענוג. אוקיי? כשאנחנו מדברים על שמחה ואכילת בשר, אנחנו מדברים על... אוקיי? אז לכן, אי אפשר להגיד שיצאים ידי שמחה על ידי אכילת החטאת, כי רק אוכלים את זה חי. ועוד, דבר שני, אם אתם זוכרים, למדנו בתחילה כשעשיתי הקדמה לפני הפרק החמישי על דיני קורבנות, מי אוכל את החטאת, הבשר של החטאת? רק הכהנים. אז אם כן, איך אומרים שכולם יוצאים מדי שמחה על ידי זה, כן? כהנים אוכלים וישראל במה שמחים, מה לגבי כל ישראל? כאילו רק הכהנים יכולים לשמוח בזה. וזה היה נראה כאילו שמונה, יש שמחה לשמונה ימים לכולם, אז לא הגיוני להגיד שיוצאים מדי חובה על ידי קורבן חטאת, שרק נאכל לחלק מאוד קטן של האוכלוסייה. ולכן, תשובה אחרת, איך שמחים, אם אי אפשר שומע שמחה, ואי אפשר להגיד שזה מהבשר של הסיריזם לחטא, אלא אמר פאפה, מסמכו בכסות נקייה ויין נשן. יש דרכים אחרים אלטרנטיביים, כן, ועל זה גם אפשר לסמוך, כן, דיברנו מקודם על צמחוניות, כן, צמחונים וטבעונים, וכל אלה שלא אוכלים בשר, כן, יש דרכים אחרות לסמוך, לא חייבים, כן, זה עדיף בשר, אבל לא חייבים, אפשר בלבוש, אפשר ביין ישן, כן, אפשר, אני לא יודע מה קורה בבתים שלכם בזמן קורונה, אבל לא כולם תמיד רוצים להתלבש, כן, כי לא יוצאים החוצה ולא רוצים בגדים יפים, כן, אז כאן רואים שמחת יום טוב, בהחלט צריכים גם בשבת, כן, יש עוד סיבות למה כן לשנות את הלבוש, כן, מהפסוק וקראת לשבת עונג, כן, וזה שונה מה, כן, זה משהו שצריך במיוחד בימים אלו שיש כאלה שבכלל לא יוצאים מהבית בשבת, כן, לחשוב על על הנקודות האלו. טוב, זה הכל היה דיון בדברי אולה בשם רבי אלעזר, ששמים ששחטה מערב יום טוב לא יוצאים לא משום שמחה ולא משום חגיגה. עכשיו נביא מסורת אחרת של רבי אלעזר. כי את הרב אמר רבי אלעזר, שלמים ששחטן מערב יום טוב, יוצא בהם משום שמחה ואין יוצא בהם משום חגיגה. יש לו גרסה אחרת, הוא אומר שלפי רבי אלעזר, שוב, אותו בן אדם, כאילו הם אומרים, רבי אלעזר אמר משהו אחר, הוא חושב. שאם שחרנו מערב יום טוב, כן יוצאים בהם ידי שלמי שמחה. לא חגיגה, אבל כן שמחה. אז, לא בעינן זביחה, אוקיי, יוצא משום שמחה, למה? לא בעינן זביחה בשעת שמחה. הוא לא חושב שיש קשר. זה כאן שכתוב, וזבחת ושמחת, זה לא אומר שהם חייבים להיות באותו יום. יכול לזבוח אתמול. ולאכול למחר, זה שלמים. שלמים יש יומיים, כן, לאכול אותם, ולכן אין בעיה. ולא משום חגיגה, הבי דבר שבחובה, וכל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולן. אבל לא משום חגיגה, כפי מה שאמרתו, חגיגה חייב לבוא ממשהו של חולן. וזה כבר הוקדש לקורבן, אז אי אפשר.
אז עכשיו מה יעשו? כי היינו חושבים שנראית בדיוק אותה סוגיה מקודם, ניסו לחזק ממקור אחד ולהקשות משני מקורות אחרים. אז היינו יכולים לעשות בדיוק ההפך, כן? להביא את שני המקורות שהביאו כקושי עליו ולהביא אותם כחיזוק לדבריו, ואז להגיד לאו דווקא, והיינו, כן, וגם להביא את החיזוק כקושי. אז מה שיעשו, יביאו את החיזוק כקושי, כן, החיזוק לדעה הקודמת, כקושי נגדו, אבל זהו. ואז נסיים את החלק הזה. מיטיבי, והיית אך שמח, לרבות לילי יום טוב האחרון לשמחה. אתה אומר לרבות לילי יום טוב האחרון, הוא אינו אלא לרבות לילי יום טוב הראשון. תלמוד לומר, אך חילק. מה הייתה אמה? לאו משום דאין לו במה ישמח. כאילו, למה לא ביום טוב הראשון אנחנו יוצאים מדי שמחה? זה בגלל, כן, מקורבנות, כן, זה בגלל שאי אפשר להקריב אותם, כי לא מקריבים בלילה ולא מקריבים בערב חג. ערב חג לא יוצאים מדי שמחה. ואז דוחים, בדיוק כמו שדחו את החיזוק, כאן דוחים את הקושי, לא כדתניה, כמו שכתוב בברייתא, מה ראית לרבות לילי יום טוב האחרון, או להוציא יום טוב הראשון, מרבה אני לילי יום טוב האחרון, שיש שמחה לפניו, ומוציא אני לילי יום טוב הראשון, שאין שמחה לפניו. אם צריכים לבחור אחד או השני, אז נבחר להכניס את היום טוב האחרון, כי יש שמחה כבר לפניו. כן, אנחנו באמצע שמחה, אז פשוט ממשיכים. לילי יום טוב הראשון, כנראה לא אכלו שמי שמחה, כי כן, אבל זה משום סיבה אחרת, זה בגלל שהאח בא להגיד, כן, כן במקרה אחד, לא במקרה אחר, ואם צריכים לבחור מקרה, כנראה זה לילה יום טוב הראשון, שעוד לא נכנסנו לחג, ממש עוד לא היה עלינו חיוב שמחה, אבל לא קשור לקורבנות שלמים, האם אפשר להקריבה ביודדת או לא, ולכן לא קשור לעניינים. עכשיו, אנחנו מגיעים לאמירה של רב כהנא. אמר רב כהנא, מניין לאימורי חגיגת 15 שנפסלים בלינה? 15, מה למדנו? חגיגת 15, אפשר לאכול בעצם לשני ימים ולילה אחד. יש דיון לגבי חגיגת י' ד', אבל חגיגת ת' ו' של החג אוכלים לשני ימים ולילה. אז עכשיו, זאת אומרת, אם אני מקריבה בת' ו', כן, אני יכול לאכול אותם בת' ז', עד צאת הכוכבים בעצם, או שקיעה, כן, עד סוף היום, אוקיי? Okay? ואז באותה לילה הם כבר פסולים. עכשיו, הוא אומר, האימורים, שזה החלקים ששורפים על המזבח, בדרך כלל מתי שורפים אותם? באותו יום שמקריבים את הקורבן. אבל הוא אומר, כן, איך אני יודע שאם לא הקריבו אותם בלילה הם נפסלים? שנאמר, ולא ילין חלב חגי עד בוקר, וסמך לי ראשית. אני הבאתי את כל זה בדף, אוקיי, אז אם יש לכם את הדף, תפתחו, אפשר לראות בקלות, או אם יש לכם תורה אור, זה בצד של הגמרא, מופיע כל הפסוקים. כתוב בפסוק שמות פרק ג' פסוק י"ח, לא תזבח על חמץ דם זבחי, ולא ילין חלב חגי עד בוקר, כבר ראינו את הפסוקים האלו בעבר. ראשית ביקורי אדמתך, תביא בית השם אלוקיך, לא תבשל גזי בחלב עמו. לכאורה הם לא בדיוק קשורים, כן? אבל מה הם אומרים? כשכתוב לא ילין חלב חגי הבוקר, זה בדיוק העניין שלנו, נכון? החלבים מהקורבנות חגיגה, אי אפשר להשאיר עד הבוקר, החלבים זה האימורים, זה החלקים ששורפים, כאילו האימורים זה עוד דברים, אבל זה כולל את החלבים. ראשית ביקורי אדמך, עכשיו כתוב ראשית, במילה מיד אחר כך, אז מה אומר רב כהנא? בגלל שכתוב ראשית, זה בא להגיד איזה בוקר, כן? כתוב חלב חגי עד בוקר, זה יכול להיות בוקר, אם אני מקריבה בתת וב, זה יכול להיות בוקר תת זיים, או זה יכול להיות בוקר יוד זיים. Okay? למה שנחשוב יוד זיים? כי יש לי יומיים לאכול, אז אולי גם האימורים אפשר לדחות עד לבוקר הזה. אז לכן הוא אומר, בגלל שכתוב ראשית, למים רדהי בוקר בוקר ראשון. המילה ראשית מופיעה כאן כדי להגיד, אל תחשבו שהבוקר זה בוקר יוד זיים, לא, יש לכם רק עד הבוקר למחרת. חייבים לשרוף את האימורים באותה לילה. Okay? אם לא, נפסלים. עכשיו, מה תקיף לרב יוסף? רב יוסף מביא קושי. מה שיהיה לנו עכשיו, הוא יביא קושי. אביי יסביר את הקושי בצורה מסוימת, ורבא בעצם יגיד, זה לא הקושי שלו. Okay? טוב, אם זכור לי נכון, אולי לא אמרתי את זה נכון, כן? סליחה, אביי אומר, איך אתה מקשה כזה דבר? זה לא ממש קושי, ורבא יסביר, את הקושי של רב יוסף בצורה אחרת. Okay? אז רב יוסף מביא קושי, אביי אומר, זה בכלל לא קושי, ורבא יסביר את הקושי שלו בצורה אחרת, וזה ייקח לנו הרבה זמן עד שנבין את הקושי של רבא. אוקיי, אז צריכים קצת סבלנות. אז אומר רב יוסף ככה, מה תקיפלה רב יוסף?
תמה דכתב ראשית, הלא כתב ראשית, כן? כל מה שאמר רב כהנה זה בגלל שהוא כתב ראשית. אם לא היה כתוב ראשית, הווה אמינא מאי בוקר, בוקר שני מה? אתה אומר שבלי המילה ראשית, היינו חושבים שמדובר בבוקר של י"ז. הוא אומר, זה בכלל לא הגיוני. למה לא הגיוני? מי כמידי דבשר איפסלי מאורתא ואימורים עד ספרה? מה קורה? אמרנו, שלמים יכולים לאכול, החגיגה כאן, החגיגת שלמי חגיגה, אפשר לאכול ליומיים. כן? אז מתי, עד מתי? עד הלילה סוף, עד סוף היום של ט"ז. אי אפשר עד הבוקר של י"ז, כי זה שני ימים ולילה אחד, הלילה של ט"ו, כן, יש את היום של ט"ו, הלילה, והיום של ט"ז. סוף היום זה נגמר. הוא אמר, בימים אלה ראשית, היינו חושבים שזה עד בוקר י"ז. לא יכול להיות שהאימורים, יש להם יותר זמן לשרוף את האימורים, מאשר לאכול את הבשר בעצמו. ולכן לא הגיוני מה שאמרת. אז אמר לה, ביי, למה לא? למה אתה לא חושב שכן? אני אראה לך דוגמה. שהאימורים מותרים ליותר זמן מהבשר. איפה רואים? הרי פסח, לרבי אלעזר בן עזריה, דבשר איפסלי מחצות. לפי רבי אלעזר בן עזריה, חייבים לאכול את בשר הפסח, קורבן הפסח, עד חצות. אבל עד מתי אפשר לשרוף את האימורים על המזבח? עד ספרה, עד הבוקר. ולכן, אני אראה לך דוגמה שכן זה קורה. לפעמים, הבשר עד זמן מסוים, והאימורים אפילו עוד יותר. אז זה לא יכול להיות קושי, אוקיי? אז אמר רבא, רב יוסף הכי קקשה. זה הקושי של רב יוסף, וכמו שאמרתי, אתם לא תבינו את זה בכלל, עד שנקרא את הברית הארוכה בדף הבא. הוא מקשה ככה, מי כמידי דאילו תנה לבשר לא באי ראשית, ורב כהנה לאימורים באי ראשית, האם יכול להיות מקרה של, שהתנה של הברית שלומד עוד דקה, לא מצריך ראשית לעניין בשר כדי ללמד על מתי שהבוקר זה בוקר שני, הבוקר זה בוקר ראשון, סליחה, הוא לא, אוקיי, אני אגיד קצת בקצרה כדי שתבינו, אבל ממש אנחנו לא נבין עד המשך. נביא ברייתא, ששם יהיה ברור שעד בוקר זה עד הבוקר הראשון, ולא עד הבוקר השני, ואין את המילה ראשית כאן, אוקיי, שם, בברייתא. ואם כן, רב כהנה, לאימורים הוא מצריך ראשית, כאילו, כתוב סתם עד בוקר, ונלמד בברייתא שהסתם עד בוקר זה בוקר ראשון. אז בשביל מה הוא היה צריך את הדרשה של ראשית כדי להגיד שזה בוקר ראשון? כשברור מהברייתא שכל סתם בוקר זה בוקר ראשון. אוקיי? ייקח לנו קצת זמן ללמוד את זה, אבל זה בעיקר הקושי. אם לא הבנתם על דאגה, נגיע ותבינו יותר בהמשך. מהי? איזה ברייתא? דתניא. לא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר. אוקיי? זה פסוק, כן, בדברים ט"ז ד', אוקיי? ששם כתוב, אוקיי? לא יראה לך שעור בכל גבוכה, שבעת ימים, אוקיי? אסור לראות שעור, ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר. אז עכשיו אנחנו צריכים להבין את המשפט הזה. לימד, מה זה בא ללמד? החגיגת י"ד, חוזרים לעניין שלנו, חגיגת י"ד, החגיגה שמביאים יחד עם קורבן הפסח, שנאחלת לשני ימים ולילה אחד, okay? כמו שיטת המשנה, נכון? שזה לא כמו קורבן הפסח. אז הם באים ואומרים, הפסוק הזה, לא ילין מן הבשר, כן? כאן זה בשר ולא אימורים, כן? אבל הם יערכו השוואה. אסור להלין מן הבשר אשר זובחים בערב, כן? בערב פסח, ביום הראשון לבוקר. אוקיי? אז עכשיו, הם אומרים שהכוונה כאן זה לתזיין, לא לתתווה, אוקיי? שיש בעצם יומיים לאכול ולא בעצם רק יום אחד, כן, אותה לילה. אז קודם הם קובעים את זה. יש כמה שלבים בברייתא, אפילו סידרתי אותם, אוקיי? אנחנו בשלב ראשון. אז הברייתא שואלת, אוי נועלה ליום ולילה. אולי מדובר באמת ליום ולילה ולא ליומיים ולילה, לשני ימים ולילה. אז איך הם יודעים? כשהוא אומר, ביום הראשון, הרי בוקר שני אמור, כרגע הם אומרים, אוקיי, נעבור כמה שלבים, ואפילו ערכתי טבלה כדי להראות איך אנחנו מבינים את הפסוק הזה, בשלב ראשון, שלב שני, ולפי המסקנה. אז זה בעצם מה שיהיה לנו, שלושה שלבים. אז כרגע הם אומרים, איך אנחנו יודעים שזה לא ליום ולילה? כי כשהוא אומר, ביום הראשון, הרי בוקר שני אמור. היום הראשון, המדובר, בוקר שני. בעצם כשכתוב, ביום הראשון,
הכוונה, כן, לבוקר, הכוונה ליום למחרת, כאילו לא, כאילו עוד יומיים, לתת זין. ואז הם אומרים, או הנה הוא אלה בוקר ראשון, זה ברייתא או מבבלת והגמרא תקשה ותנסה להסביר, אז הם מציעים, אולי מדובר בבוקר ראשון. ומה אני מקיים? כרגע אנחנו עוד לא באמת נבין את הברייתא, וגם לגמרא זה לא בדיוק מובן, ולכן הגמרא תדון איך אנחנו מבינים את זה בהמשך, אז אל דאגה. ומה אני מקיים? חגיגה נאחלת לשני ימים ולילה אחד, חוץ מזו. מה לגבי, אוקיי, כשהוא אומר, בוא, אם נדר או נדבה, לימד על חגיגת י' דלת שנאחלת לשני ימים ולילה אחד. אוקיי? המשפט הזה לא בדיוק ברורה, או ברור. מה עושים עם חגיגה, אז איזה חגיגה נאחלת לשני ימים ולילה אחד, שיש כאילו חגיגה חוץ מזו, אז כשהוא אומר, עם נדר, עם נדבה, זה בא ללמד שחגיגה נאחלת לשני ימים ולילה אחד. אז שוב, לא בדיוק הבנו, נחכה. אז אמר מה, עכשיו הם מצטטים את, הם מתחילים, כאילו השלב הראשון של הברייתא די ברור, שוב אני אחזור על ההתחלה, באנו להגיד שאפשר ללמוד מהפסוק שלנו, שי"ד נאחלת לשני ימים ולילה אחד. עכשיו אנחנו צריכים להבין איך. כי הברייתא שואלת, אולי זה רק ליום ולילה? ואז אומרים, כשהוא אומר ביום הראשון, מדובר בבוקר שני. ואז פתאום עוברים להגיד, אולי מדובר בבוקר ראשון, שזה מוזר, כי הם רק קבעו עכשיו שזה בוקר שני, שזה, שוב, בוקר שני, מדובר, אנחנו מתחילים בי"ד, חגיגת י"ד, האם זה נאכל עד ט"ו בבוקר, או האם נאכל לט"ז בבוקר. ט"ז יהיה בוקר שני, כן, ט"ו יהיה בוקר ראשון. אז עכשיו אנחנו צריכים להבין למה פתאום שאלו אוי נו אל הבוקר ראשון. אז אמר מר, אוי נו אל הבוקר ראשון. האמרת, כשהוא אומר ביום הראשון, הרי בוקר שני אמור, כן? איך אפשר להגיד במשפט אחד, בוקר זה בוקר שני, כן? ביום הראשון זה באמת הבוקר השני, ואז מיד אחר כך להגיד אולי זה בוקר ראשון, כן? אז זה מה שהם שואלים. אז הכי כמה, כך מסבירים את השלב השני, שפתאום מתחילים לקשות על זה, כן? או אינו אלא בשתי חגיגות הכתוב מדבר. אולי נקרא את הפסוק בצורה אחרת. אנחנו התחלנו עם זה שמדובר בחגיגת י' ד'. אולי באמת מדובר גם בחגיגת י' ד' וגם בחגיגת ט' ו'. ואיך נקרא את הפסוק? אחד חגיגת י' ד' ואחד חגיגת ט' ו', וזו לבוקרה וזו לבוקרה. אז איך קוראים? כן? בערב ביום הראשון לבוקר, וביום הראשון לבוקר. ובעצם מה זה בא להגיד? נכון שבוקר זה בוקר שני, אבל זה בוקר שני לחגיגת ט' ו'. כלומר, עדיין בוקר שני אפשר להגיד שזה ט' ז', אפשר להגיד שזה גם ט' ו'. אפשר להגיד שהפסוק הזה מפוצל. יש לנו מה שעושים בערב, בערב חג, אוכלים בבוקר למחרת. ומה שעושים חגיגת ט' ו', אוכלים עד הבוקר למחרת. זאת אומרת ששניהם רק נאכלים כן, לאותו יום וללילה, וכבר בבוקר למחרת זה כבר פסוק. אולי זה איך לקרוא את הפסוק. אז הם לא חוקים שביום הראשון זה בוקר שני, אבל זה בוקר שני בשביל קורבן שמביאים ביום הראשון, כן? ואז בעצם יש לנו שוב פיצול, שניהם, אוקיי? בערב לבוקר וביום הראשון לבוקר. ואז אחד מדבר על ט"ו ואחד מדבר על ט"ז, כן? שאחד דיבר על מה שהקריבו ביהודה לבאחר מדבר מה שהקריבו בטפת, ושניהם נפסלים בלינה. אולי אפשר לקרוא את זה ככה. אז הדר אמר, אז הברייתא ממשיכה ואומרת, אלה דקיימלן, אבל איפה שכתוב, שאנחנו יודעים, וזה משהו שנלמד עוד שנייה איפה יודעים את זה, חגיגה הנאחלת לשני ימים ולילה אחד. אבל אנחנו יודעים שיש קורבן חגיגה, שנאחלת לשני ימים ולילה אחד. ולפי הפירוש הזה של הפסוק יוצא ש... כל החגיגות נאכלים רק ליום ולילה, ולא לשני ימים. אז, ואם כן, אם נדר, אם נדבה במאי, אוקיי, צריכים עוד פסוק. מה זה אם נדר, אם נדבה? אוקיי, כתוב בפסוק, גם זה הבאתי בפסוק, ויקרא פרק ז', פסוק ט' ז', אם נדר, אם נדבה, זבח קורבנו, ביום הקריבו את זבחו יאחל, וממחרת, זאת אומרת, יש יומיים ולילה. אם כן, אם נדר, אם נדבה, הם אומרים, ואם בא להוסיף משהו נוסף, מה זה בא להוסיף? חגיגה. אז שוב, ברור לנו מאותה ברייתא עכשיו, כאילו מהדרשה, אם נדר, אם נדבה, שיש חגיגה שנאכל ליומיים. אז הפירוש הזה של הפסוק לא אפשרי, כי הפירוש הזה של הפסוק אומר שכל החגיגות נאכלים רק ללילה. ולכן, כאילו ליום ולילה.
ולכן, היא חגיגת י"ד הכתיב ביום ולילה, והיא חגיגת ט"ו הכתיב ביום ולילה, כן? כבר אין אפשרות להסביר את הפסוק הזה כפי שפרשו אותו במקום אחר, שזה בא לרבות את החגיגה שנאחלת ליומיים. אז אלא, היי לחגיגת ט"ו, ולכן הם אומרים, אוקיי, אז אם נדרים לדבר שזה נאחל ליומיים ולילה באמצע, אז זה חגיגת ט"ו, ולכן הפסוק שלנו לא מתייחס בכלל לט"ו. והח, כולך לחגיגת י"ד, הפסוק שלנו רק מתייחס לחגיגת י"ד. איך, מה זה עושה? לימן לחגיגת י"ד שנאחלת לשני ימים ולילה אחד. Okay? זה בא לחדש הלכה שגם חגיגת י"ד יומיים ולילה. איך? תמה דכתיב ביום הראשון לבוקר. דמי בוקר, בוקר שני. בגלל שכתוב בפסוק שלנו, כן? כשכתוב בערב, ביום הראשון לבוקר, היה אפשר להיות כתוב לבוקר. זה שהוסיפו ביום הראשון לבוקר, זה בא להוסיף עוד יום. אוקיי? Okay? ולכן הם מגיעים למסקנה שהפסוק הזה מתייחס לבוקר שני. עכשיו, מה כל זה בא להגיד? שוב, איפה היינו? בקושי של רב יוסף, כן, על רב כהנה. רב כהנה אמר, איפה שכתוב בפסוק האחר, כן, שראינו לא ילין חלב חגי עד בוקר, ראשי בקורא עד מתחה, שבוקר, היינו חושבים שזה בוקר ראשון, אז בוקר שני, סליחה, רק בגלל שכתוב ראשית זה בוקר ראשון. עכשיו אצלנו מה מופיע? אם לא היה כתוב גם ביום הראשון, היינו חושבים שבוקר זה בוקר ראשון. ולא היה צורך לדרשה של ראשית כאן. הפשט של בוקר זה בוקר ראשון. רק בגלל שכתוב ביום הראשון לבוקר, הם דוחים את בוקר לבוקר שני. אבל בוקר סתם זה היה כבר בוקר ראשון בלבד. ולכן, רב כהנה, למה טרחת? אז בואו נראה את זה בפנים. הכל הרי דכתיב סתמה, בוקר סתמה, בוקר ראשון, ואף אגב דלא כתיב בראשית. כן? אז בואו נחזור לשאלה שלו, אוקיי, צריכים לחזור לעמוד הקודם. אז אמר רבה, שלוש שורות מלמטה, רב יוסף הכי קקשה. מי איקה מידי דאילו תנה לבשר לא באי ראשית, התנה של הברייתא בעצמו לא הצריך את המילה ראשית, כדי להגיד שבוקר זה בוקר ראשון. כן? כי שוב, הוא אמר רק בגלל שכתוב ליום הראשון לבוקר, אנחנו דוחים את זה בעוד בוקר, ואומרים שהחגיגה נאחלת ליומיים, ולא ליום אחד. אבל בלי היום הראשון, היינו אומרים בוקר זה בוקר ראשון, בלי דרשה של ראשית. אז למה רב כהנה, כשהוא דרש את הפסוק הזה, ולא יהיה לבחר לחגיגה עד בוקר, ורק בגלל שכתוב ראשית, הוא אומר שזה כנראה בוקר ראשון, בלי המילה ראשית, היינו יכולים להבין גם שסתם בוקר זה בוקר ראשון. ואם כן, הוא פשוט, זה הקושי שלו, ואין תשובה לקושי, פשוט מביא קושי ובזה נגמר. עכשיו אנחנו עוברים לסוף הדף שלנו, משנה מאוד מאוד מעניינת. הנושא שלנו עכשיו זה תועה בדבר מצווה, זה נושא מאוד מעניין, אנחנו בסוף השיעור הזה, אני לא ממש אעריך בזה היום, רק נלמד את המשנה, אבל בדפים הבאים אנחנו באמת נדון בדבר הזה, ויביאו כל מיני מקרים שמישהו תועה בדבר מצווה. אם תועים בדבר מצווה, ובוא נגיד שאני עוברת על איסור מדאורייתא בשבת, אוקיי, שזה המקרה שלנו, אני כבר אתחיל, הפסח ששחטו שלא לשמו בשבת. אני הולכת להקריב קורבן פסח, אבל אני עושה טעות, ואני מקריבה את זה שלא לשמה. עכשיו יוצא שאני הקרבתי קורבן שפסול, כן? עכשיו, לפי זה חייב עליו חטאת. עכשיו אני שחטתי ועברתי על איסור דאורייתא, למרות שניסיתי לקיים מצווה, אבל בסופו של דבר לא קיימתי שום מצווה, כי מה למדנו? פסח, שמקריבים שלא לשמה, נפסל לגמרי, זה לא קורבן. אם כן, אני עברתי בשגגה על איסור מדאורייתא של שחיטה. אז לפי זה חייב. שאר כל הזבחים, מה לגבי קורבנות אחרים? אם שחטן לשם פסח, זה תלוי, אוקיי? Okay? אם אינם ראויים, בוא נגיד אני לוקחת, אני עומדת בי"ד בשבת, ואני מקריבה קורבן לשם פסח, אבל זה באמת היה קורבן שהפרשתי למשהו אחר. אז, מה קורה? איזה סוג של טעות זה? זה תלוי. אם זה בהמה שלא יכול להיקרב כקורבן פסח, למדנו כל מיני, כן? אם זה נקבה, אם זה יותר מבין שנה, אם זה, כן? אם זה מן הבקר. אם זה לא היה ראוי בכלל לקורבן פסח, זה טעות גדולה בעצם, הייתי צריכה לשים לב, אז חייב. אז כאילו לא עשיתי כלום בעצם, ואני חייבת. אם ראויים הן, יש מחלוקת. עכשיו, אם זה ראוי, מה קורה אם אני מקריבה זבח לשם פסח? זה לא נפסל. זה קורבן, אוקיי? אבל
זה, אני לא יצאתי ידי חובה, אבל אני כן מקריבה את זה בתור קורבן, ולכן קיימתי מצווה, כי הקרבתי קורבן. אז זה מה שנקרא טעה בדבר מצווה. עשיתי מצווה, ותוך כדי המצווה עשיתי טעות אבל, כן? ואני לא יכולה להקריב סתם קורבנות בי"ד, אם זה נופל בשבת, אבל כן, עשיתי את זה, חשבתי שזה פסח, אז הקרבתי בתור קורבן הפסח, אבל טעיתי ב... כן? אז אם זה בהמה ש... כן, אני ניסיתי להקריב קורבן פסח, זה קורה הרבה, כן? אנשים באים עם הרבה להבות ורוצים, וטועים, כן? דווקא שירה וחמותה זה יעלה הערב בפייסבוק, וגם באתר שלנו, דף משלהם, הם מדברות השבוע דווקא על הנושא המעניין הזה, על אנשים שטועים. כמו שאמרתי, זה יופיע בסוגיות הבאות, בדף. אז רבי אליעזר מחייב חטאת, ורבי יהושע פוטר, יש למחלוקת האם טעה בדבר מצווה חייב או פטור. אמר לרבי אליעזר, מה עם פסח שהוא מותר לשמו? Okay. רבי אליעזר אומר, יוצא משהו אבסורד לפי שיטתך רבי יהושע. אם הוא לוקח פסח שמותר לשמו, וכששינה את שמו חייב, כאילו, כן, הוא לוקח פסח, אבל מקריב את זה לקורבן אחר, הוא יהיה חייב. אז זבחים שהם אסורים לשמן, הם אסור לעשות אותם. לשמם ב-י"ד, כי אנחנו עומדים בשבת עכשיו. אי אפשר, אם זה היה סתם שלמים, אני לא יכולה להקריב סתם שלמים ביום הזה. ובגלל ששינה את שמן, אין עוד דין שיהיה חייב, זה כאילו אם הייתי מקריבה את השלמים הזה בתור שלמים, הייתי חייבת חטאת, כי שחטתי בשבת, כן, בטעות. ופתאום, אם אני קוראת לזה פסח, אני כבר פטורה, זה יוצא משהו אבסורד כזה. אז אמר לרבי יהושע, לא. זה, אני רואה את זה בכיוון אחר. זה בדיוק כמו המשנה הקודמת, שיש דיון ביניהם, כן? אם אמרתי בפסח ששינה הוא בדבר אסור, תאמר בזבחים ששינה בדבר מותר, הרי בפסח אני שניתי למשהו שאסור לעשות. דווקא כאן לקחתי משהו שאני לא יכולה להקריב, אבל הקרבתי את זה לשם משהו שאני כן יכולה להקריב. ולכן אני פטורה, כי ניסיתי לקיים פסח, פשוט עשיתי את זה בצורה לא נכונה. אז אמר לרבי אליעזר, אם הוא הציבור יוכיחו שהם מותרים לשמן, והשוחט לשמן חייב. האימורים יוכיחו, אימורי ציבור, שהם מותרים לעשות לשמן, אבל השוחט, מי ששוחט לשמן, הוא חייב. אז אמר לרבי יהושע, לא, אם אמרתי באימורי ציבור שיש להם קצבה, תאמר בפסח שאין לו קצבה. אימורי ציבור, כן, זה משהו שיש אחד, כן, כאילו יש האימורים של קורבן תמיד שמקריבים, או לא דווקא קורבן תמיד, אבל דברים אחרים, ובפסח, אין לו קצבה, אפשר להקריב המון פסחים בי"ד. זה לא שיש קורבן אחד בלבד שמקריבים, ולכן אי אפשר להשוות. עכשיו בא רבי מאיר עם גישה קצת אחרת. רבי מאיר אומר, אף השוחט לשם אימורי ציבור פטור. הוא חושב, אפילו אם שוחטים לשם אימורי ציבור וזה לא כלום בעצם, הוא פטור. כאילו הוא אומר, סליחה, כן, הוא אומר, אפילו אם לא מקיימים מצווה, יש לרבי מאיר דעה אחרת, אפילו אם לא מקיימים מצווה, עדיין פטורים. כאילו קודם אמרנו רק אם הוא יוצא ידי חובה משהו. יש לו גישה אחרת לכל המחלוקת. ונסיים עם המקרים האחרונים. שחטו שלא לאוכלה ושלא למינויו, לרעילים ולטמאים חייב. שוב, אם הוא שוחט, לאנשים שלא יכולים לאכול, כן, שוב, למדנו כל המקרים האלו, זה קורבן פסול. אז הוא יהיה חייב. אבל אם הוא עושה את זה, זוכרים את המשנה, לאוכלה ושלא לאוכלה. למינויו ושלא למינויו, למולים ולרעילים, לטמאים ולטהורים, וכולל אנשים שכן יכולים. אז הוא פטור, כן, שוב, זה בסדר, כן, זה קורבן שעובד, ולכן הוא פטור מקורבן חטאת. שחטו ונמצא בעמום, מה הוא שחט? ומוצא שזה בעמום. עכשיו הוא חייב, למה הוא חייב? כי היה צריך לבדוק, בעמום זה משהו שאפשר לראות שהבהמה יש בו מום, אז הוא היה צריך לבדוק. שחטו ונמצא טריפה בסתר, פטור. מה הם שוחטים? ופתאום כשפותחים את הבהמה רואים שהבהמה הייתה טריפה, חולה, איזושהי מחלה שלא היינו יכולים לראות מקודם. אז נכון שבסופו של דבר לא עשיתי שום דבר, כי אי אפשר להקריב בתור קורבן פסח, אבל לא הייתי יכולה לדעת את זה, אז אני פטורה. שחטו ונודע שמשכו הבעלים את ידם, או שמתו, או שנטמאו, פטור, מפני ששחט ברשות. גם במקרה הזה, אם אני שוחטת, חושבת שיש לי אנשים שיוכלו את הקורבן, שהיו מינויים, ופתאום הם החליטו לעבור לקבוצה אחרת, או הם מתו, או כולם נטמאו, ואז אין לי קורבן להקריב, זה בסדר, כי שחטתי ברשות. אז שוב, רק נגענו בקצה המזלג בנושאים האלו, נאמר אותם הרבה יותר לעומק, בדפים הבאים. אז עם זה נסיים להיום, ושיהיה שבוע טוב לכולם.